טס, זה לא נתפס שאני אבא. מקיץ מן הילדות אל המציאות שאני חי בה. זוכר איך אחרי שלושה נגמר האוויר, אמרתי חכי, אמרת לי תראה, הם קצת יגדלו ותבין. פתאום הם שישה, עוד רגע שבעה, וכמה שהם מדהימים, אבל הלחץ גדל, בנה לו מגדל, הלב יש רק שני חדרים, והמצפון עובד גם שבתות וחגים. אתם השנה כבר שנים, אני עוד שבוי בפחדים של אני לא אספיק להגיע לשמור, להציל, להושיע, לספוג במקומם תקלי. אוי כמה לב הוא פגיע. אני מתפלל על הילדים שלי שלא ירשו את הסריטות שלי, שיחבקו אחד את השני, אמן שיהיו בריאים תמיד. אני מתפלל על הילדים שלי שלא ירשו את הסריטות שלי, שם בשבילם בדיוק כמו שהבטחתי, לשבת בסופו של יום לדעת שהצלחתי. בינתיים סופר ניצחונות קטנים, אבסוט שלא ברחתי לשירותים או למחשב, פשוט עצרתי והקשבתי לסיפורים על ציפורים, למחשבות, לציורים, לחלומות שיום אחד יגשימו, לגיבורים, לנסיכות עם העיניים השותקות, יש ים סודות אם באמת תקשיבו. מתפלל על הילדים שלי שלא ירשו את הסריטות שלי, שיחבקו אחד את השני, אמן שיהיו בריאים תמיד. אמן, אמן, אמן. צופה מהצד ומריע, גם בתהום גם ברקיע, עוזב את הכל ומגיע. רק תחבקו אחד את השני, אמן שתהיו בריאים תמיד. לא היה לי כל מה שרציתי, זה דווקא טוב בעצם, זה לא נורא בלי כסף. לא היה לי ולא מציתי, עשה לי טוב לקצב, צמאה לחקור את הכסף. לא קיבלתי כל מה שביקשתי וזה עשה לי חשק, חוסכת לי כל שקל. לא היה לי ולא בכיתי, הם נתנו כל מה שיש להם, זה חיזק את הקשר. וראיתי בדמיון חלומות גדולים, רושמת לפרט לפרטים את העתיד שלי, ובניתי בדמיון ארמונות גבוהים. אין זמן לאכזבות גדולות, חוגגת ניצחונות קטנים. יש רגעים שבשבילם שווה לחיות, יש מתנות שמקבלים רק מטעויות. אני גאה במי שגדלתי להיות. באמצע כל התוכניות רגליים טנטנות הפכו לי את החיים. לא היה לי מה שלשכנים יש, זה דווקא טוב בעצם, ולא הרגשתי חסר. במגרש עם הכדור משחקים, החום זורף בעשר, הפתיח במרפסת. וראיתי בדמיון חלומות גדולים, רושמת לפרט לפרטים את העתיד שלי,
מיניות, רגליים קטנטנות, הפכו לי את החיים. עשרה בני ובנות נוער, בני ובנות 17, חניכי תנועת הצופים בישראל, אינם יודעים שהם הולכים לקחת חלק במשימה החשובה ביותר בחייהם. גבירותיי ורבותיי, אני גאה להציג לפניכם את הגיבורים והגיבורות החדשים. The Israeli Scouts Friendship Caravan 2023. מדהים! אני בטוחה שאתם מאוד סקרנים לדעת למה קראתי לכם והבאתי אתכם כל הדרך מישראל לארצות הברית. לאחר תקופה מאוד ארוכה שקרוון הידידות לא הגיע לבקר בארצות הברית, 3 שנים ליתר דיוק, הגיע הזמן לחזור ובגדול. אבל יש בעיה אחת, וכאן אתם נכנסים לתמונה. אני צריכה את עזרתכם כדי ליצור את המופע המחודש. מופע שיחגוג 50 שנות פעילות של קרוון הידידות בארצות הברית. מופע שיוכל לספר את הסיפור של ישראל, את ההיסטוריה, לשתף את הקהל באנרגיה, במנהגים ובמסורת היהודית. היי, שמעתם?
50 שנות שליחות לקרוון הידידות! וואו! אתם מצליחים לדמיין כמה אנשים פגש קרוון הידידות לאורך השנים? מדבר במאות, אלפים, אולי מיליונים! ועכשיו, אנחנו קיבלנו את המשימה החשובה ביותר! לבנות מחדש את מופע הקרוון אחרי 3 שנים! נכון, אבל... איך נעשה את זה? הלו? בשביל זה אני כאן! במשך 3 שנים אספתי עבורכם תמונות, סיפורים וזיכרונות. כל אלה מפוזרים על הבאנר שמאחוריכם. כמו שאתם רואים, חלק מהתמונות מכוסות. המטרה שלכם היא לחשוף תמונה אחר תמונה, ולהבין מה עומד מאחוריה. התמונות יוכלו לעזור לכם להרכיב את המופע המושלם, ולספר לקהל בדרך הטובה ביותר את הסיפור של ישראל. אני סומכת עליכם. אף אחד לא מתאים למשימה הזאת יותר מכם. אני כאן אם תצטרכו ממני עוד עזרה בהמשך. שיהיה לכם בהצלחה! וואו! אז מאיפה אנחנו מתחילים בכלל? איך אפשר לספר סיפור של מדינה בת 75 שנים? אל תדאגו לגבי זה, חבר'ה. אנחנו נעשה את זה בעזרת שני הדברים שאנחנו עושים הכי טוב. לשיר ולרקוד. יודעים מה? בואו כולנו נצא לחשוב על איך נעשה את זה. יאללה. ערב טוב לכולם! יושב ראש תנועת הצופים, מר רז פרל, מזכ"ל תנועת הצופים, מר קלי כהן, מנכ"ל צופים צבר עולמי, מר אלעד צנדרוביץ', מנהלת המחלקה לקשרים בינלאומיים, הגברת ענבל רוזנברג דנה, חברי השכבה הבוגרת של תנועת הצופים, אנשי וידידי תנועת הצופים, הורים ומשפחות, בוגרי משלחת 2022 ובוגרי משלחות לדורותיהם, ברוכים הבאים לערב פרידה ממשלחת הצופים לארצות הברית 2023! לפני כשעתיים עמדנו על במה זו ונפרדנו מחברנו, חניכי השכבה הבוגרת. ימי ההתארגנות האחרונים לקראת השליחות, הנה ימים בהם אנו מבינים את המתנה הגדולה שניתנה לנו לקחת חלק במשלחת הצופים לארצות הברית. הגיע הזמן להודות לכל מי שתמך ולקח חלק בתהליך ההכנה, להפנים שהטיסה נמצאת ממש מעבר לפינה, אך בעיקר לומר שלום. משלחת הצופים לארצות הברית, שהחלה את צעדי הראשונים לפני כמעט 60 שנה, היא פרויקט שמי שלא חווה אותו בעצמו, יתקשה להסביר עליו. והאמת, שגם אנחנו. הסיפורים, התמונות והחוויות שעליהם שמענו, נטעו אצל כולנו תחושה של חוויה חד פעמית, דבר שאין כמותו. בעוד מספר ימים יצאו חניכי הקרוון ואחריהם שאר חברי המשלחת, לקיץ לא חיכינו והתכוננו כל כך הרבה זמן. לקיץ שכולם אומרים שלא נשכח לעולם. לפני בערך 30 שנה התחלנו את המסע המופלא בו אנו נמצאים. סמינר המיון הארצי בתחילת חודש ינואר חשף אותנו לראשונה לעולם השליחות, מלאים במוטיבציה ורצון לייצג את מדינתנו הקטנה בחו"ל. עברנו יומיים מלאים בפעולות, דיונים ובחינות לקרוון, בפנינו נפתחה דלת מרתקת אל עולם התפוצות, בו זכינו להכיר כי תנועת הצופים על שלל פעילותיה עוסקת במלוא המרץ בייצוג והסברה של מדינת ישראל בחו"ל. משתמשת בכלים הצופיים על מנת לקרב נוער ישראלי ונוער אמריקאי. מעניקה את היכולת לתרום ולחזק את העם היהודי בתפוצות ולקרב את לבבות העם היהודי. במהלך החודשים האחרונים לקחנו חלק בתהליך הכנה מושקע עם שלל אמצעים הדרכתיים, סיורים, הרצאות ודוברים, שהעניק לנו את הידע הנדרש והכלים לעמוד באתגרים הגדולים שבהם אנו ניצבים. בתהליך ההכנה למדנו להכיר לא רק את המשלחת ומטרותיה, אלא גם להיחשף ליהדות ארצות הברית, נדבך כה משמעותי בעבודת השליחות ובעיצוב הזהות שלנו. למדנו שהשינוי מתחיל בנו, ושלכל מקום אליו נגיע, בין אם מחנה קיץ או קהילה כזו או אחרת, נוכל להשפיע על אנשים, נפיץ אור ונעשה צופים באהבה גדולה ומחברת. הקיץ הקרוב לא יהיה קיץ רגיל של מחנה קיץ עם סנדלות וחבלים. בחודשים האחרונים כמעט כל חיינו סובבים סביב היציאה לשליחות, ומדד ההתרגשות לא מפסיק לעלות. בערב זה ננסה לשתף אתכם קצת בתהליך שעברנו, ולהכיר לכם את הפרויקט שלחלוטין שינה את חיינו. אנו יוצאים לשליחות כחניכים גאים של תנועת הצופים, במטרה לקרב, להסביר ולייצג את ישראל בצורה הטובה ביותר. אנו נושאים בתרמי לא רק את החקי והאלבום האישי שלנו, אלא גם את ארגז הכלים והערכים שרכשנו במהלך המסע בצופים. לכולכם יש חלק בלתי נפרד בתהליך שעברנו ושעוד עתיד לנו, ואנו מודים לכם כל כך. אנו מתכבדים להזמין לבמה את יושב ראש תנועת הצופים, מר רז פרל. תודה על המוזיקה. ערב טוב לכולם. מעניין.
ערב טוב, הורים וחניכים. היום זה באמת יום חג עבור כל תנועת הצופים, ובעיקר עבור חברי המשלחת והמשפחות. ערב יציאה לשליחות, חוויה שמשנה חיים. לצד החוויה המובטחת לכם, מוטלת על כתפיכם משימה לאומית מהדרגה הראשונה. מה המשמעות בכלל של המילה שליחות? למעשה זה מעשה בעל משמעות גדולה שמקורו באמונה פנימית ולא בציפייה לרווח אישי. ואתם חניכים יקרים, לאחר שנים של עשייה צופית ערכית, שנים של קבלה ונתינה, היום תורכם להפיץ את יופיה של המדינה, את יופיה של תנועת הצופים. העולם כולו, באופן תמידי, כך אני חושב לפחות, נושא עיניו למדינת ישראל בצמאון למידע, בצמאון להיזכר ביופיה של החברה הישראלית לחוסנה של המדינה. ואתם חניכות וחניכים, בין אם ידעתם או לא, אתם המייצגים הטובים והכי יפים של מדינת ישראל, ויוצאים למשימה, למשימת הסברה הלאומית. זכרו את דבריי, ואתם פה מאחורי הקלעים, אתם מדברים, אני שומע אתכם, זו חוויה שמשנה חיים באופן ודאי. הסברה מתוך מקום של חוסן, מדינת ישראל היא נס. נס שמורכב מפסיפס אנושי, אנושי מרגש. מעצמה טכנולוגית, כללית ואנושית. ישראל היא דמוקרטיה אקטיבית, אשר אזרחיה עומדים על ערכיה, לא משנה אם ימין או שמאל, היום כפי הנראה יותר מתמיד. אני מצפה מכם להגיש בעיני כולם, מעבר לים, את ישראל היפה. תנועת הצופים היא תנועה שיודעת להכיל חניכים עם צרכים מיוחדים. תנועה שנותנת צ'אנס לחניכים בבתי הסוהר. תנועה שמנגישה את פעילותה לכלל ילדי ישראל, פריפריה ומרכז, תנועה שמונה כיום כ100,000 חניכים בישראל ועוד 10,000 חניכים ברחבי העולם. לא בטוח שכולכם יודעים, יש לנו כיום שבטים ישראלים, כ27 שבטים בצפון אמריקה, 3 שבטים באוסטרליה, 11 שבטים באירופה, ומחזיקה בעת ובעונה אחת פה במדינת ישראל כ1,000 חיילים בודדים שעשו עלייה ושירות משמעותי. והיפה שבכל הסיפור של החיילים הבודדים שלנו, ש80% מהם נשארים בארץ ומקימים פה משפחה בישראל. זו ציונות, המפעל הציוני הכי גדול של המאה ה-21. אין ספק. אך הילדים פה שמאחוריי, וגם חלק מהקהל שזיהיתי פה, הם חלק משמעותי בלהביא ולגרום לעלייה למדינת ישראל בהופעות, במופעים, במחנות. זה עובד וזה משפיע. ועל כך תודתי לכם. התנועה, בעיניי לפחות, ואנשים כבר מכירים את הסיסמה הזאת, היא באמת התנועה של המדינה. תנועה שמעודדת שירות משמעותי למדינה. יהיו גאים ביצירה ששמה מדינת ישראל. אני גאה בכם ויודע שתייצגו את התנועה בכבוד, תייצגו את הטוב הישראלי. בהזדמנות זו אני רוצה להודות לעושים בדבר המדהים הזה. זה מפעל מטורף. אלעד, מלכ"ל העמותה, מלכ"ל צבר עולמי, קלי, מלכ"ל תנועת צופים העבריים, לענבל, שכבר אמרו, ובאמת אני קורא לה, לא קורא לה ענבל, איפה היא פה למעלה, בכלל קוראים לה נכס של הארגון, מנהלת מחלקת קשרים בינלאומיים, עומר יעלומי ובת אל בלאיש, חבריי לדרג המתנדב, לי בורנשטיין, מנהלת המשלחת, לצוות המקצועי שמלווה את הפרויקט הזה, וזה צוות ענק, החל מהלהקה ומהשליחות ובמחנות, ועוד מישהו יקר שיושב לו שם באמצע ומתחבר, רק תרים את היד שיראו אותך, בסדר דנקו? הנה הנה אני רואה אותך, אז אל תרים את היד, אז מיקי תרים את היד בבקשה. אותו דנקו קורן שהגה בכלל את הרעיון של הקרוון לפני 50 שנה ומלווה אותנו עד היום ובשיא הכוח ובשיא המוטיבציה, והילדים רואים אותו כל שנה במיונים וכולכם מכירים אותו. אז זה דנקו היקר, באמת תודה רבה. ואנחנו, מי שפה בוגר קרוון, בוגר משלחות, ב-12 לספטמבר, יש לכם פה כנס 50 שנה לקרוון, אז תרשמו לכם את התאריך, כן, כן. ואחרונים חביבים, לפני שאני מסיים, אני באמת רוצה להגיד תודה רבה, בעיניי לפחות, לגיבורים האמיתיים של הערב הזה, וזה ההורים של החניכים והחניכות. על כך, בעיניי לפחות, באמת, אתם הגיבורים, ההורים של חברי המשלחת, תודה לכם על האמון והתמיכה בילדים ובמערכת. משלחת מאחורי הקלעים,
צאו לשלום וחזרו בשלום ותהיו ברוכים במשימה החשובה שאתם לוקחים על עצמכם. והכי חשוב, תזכרו גם ליהנות, זה חוויה של פעם בחיים. אותי לא קיבלו למשלחת ולא קיבלו לקרוון, אז לא רצו אותי פה, קיבלו אותי כיושב ראש תנועה. אבל אני יודע ומלווה את זה המון שנים, זה באמת משהו מטורף. אז תודה רבה על ההקשבה, בהצלחה, תחזרו בשלום, תודה. תודה רבה ליושב ראש תנועת הצופים, מר רז פרל. אנו מתכבדים להזמין לבמה את מנהלת המשלחת לארצות הברית, ליהי ברונשטיין. שלום לכולם וערב טוב. יושב ראש התנועה מר רז פרל, מזכ"ל התנועה מר קלי כהן, מנכ"ל צופים צבר עולמי אלעד סנדרוביץ', מנהלת המחלקה לקשרים בינלאומיים ענבל רוזנברג דנה, דניאל אמירה, מנהל אגף חינוך, הורים, אורחים יקרים, בוגרי המשלחת לדורותיהם, צוות הממיינים והממיינות היקרים, ובעלי השמחה שלנו, חברי וחברות משלחת הצופים לארצות הברית 2023. אני נרגשת לעמוד כאן הערב באמפי וול ולברך אתכם ואתכן, משלחיסטיות ומשלחיסטים יקרים, לדרך צלחה ולשליחות משמעותית. אני לא יודעת אם כולכם יודעים, אבל אמפי וול מזוהה במשך שנים רבות כסמל ליציאתה של המשלחת. גם אני, לפני 14 שנה, עמדתי פה רגע לפני הטיסה, אחרי תהליך ההכנה, בהתרגשות גדולה לקראת השליחות, המפגש עם האמריקאים והחיבור לישראל. והנה היום אנחנו שוב כאן, מתכנסים לערב פרידה ובהרכב מלא של שני אפיקי השליחות, כשבשנה שעברה יצא אפיק מחנות הקיץ בלבד. לא היינו באמפי וול מאז 2019. מגפת הקורונה השביתה את פעילות המשלחת וקטעה מסורת ארוכת שנים בבת אחת. והיום אנחנו חוזרים להיות ביחד. We are back together. אפיק מחנות הקיץ ואפיק קרוון הידידות. ישראל וארצות הברית. השנה, שנת 2023, יוצאים לשליחות שני קרוונים, ששמותיהם קרוון יובל וקרוון עידן. ו-19 מחנות קיץ שביניהם מחנה TY, אליו יוצאים שליחים מגרעין עתיד. לפני יובל שנים, בשנת 1973, יצא הקרוון הראשון ונסע ברחבי ארצות הברית עם אקורדיון וגיטרה כשהוא מתארח אצל משפחות מארחות ומשאיר אחריו רושם חיובי בל יימחה. והיום אנחנו חוגגים 50 שנה להקמתו. עידן עם אותה המתודה ואותה המטרה, לחגוג את הקשר של ישראל והקהילה היהודית בצפון אמריקה. את רוח המשלחת. את משימת השליחות. משלחת הצופים שולחת שליחים מתנועת הצופים לצפון אמריקה כבר למעלה מ-60 שנה. כשיושב איתנו כאן הערב דן קורן, הידוע בכינויו דנקו, השליח הראשון של תנועת הצופים ומקים קרוון הידידות. דנקו יצא יחד עם קבוצה של 10 שליחים בסוף שנות ה-50 לעשות את מה שאתם הולכים לעשות היום. להמשיך את המסורת אותה התחיל דנקו. לייצר קשרים, לשמור על החיבור, על המפגשים, על הקשר, על המיעוט יהודית, אהבת הארץ וערכי תנועת הצופים. דנקו פעל רבות לקיומה של משלחת הצופים לארצות הברית, וכמו שאמרתי, הקים במרוצת השנים את קרוון הידידות. בהזדמנות זאת, אני רוצה להודות לך, דנקו, על פועלך, על הרוח, על היותך, ועל כך שאתה תמיד תמיד ממלא אותי באופטימיות. במעמד זה, ברצוני לשתף, כמו שאמר רז, כי בספטמבר הקרוב נציין 50 שנים של קרוון הידידות באירוע מרגש עם בוגרי ובוגרות הקרוון והמשלחת לדורותיהם. נמצאים איתנו כאן היום בקהל קרווניסטים ראשונים.
נמצאים איתנו כאן בקהל קרווניסטים ראשונים שיצאו בתחילת שנות ה-70 וקרווניסטים שיצאו לשליחות במרוצת השנים, שרוח המשלחת עדיין בליבם. אני מודה לכל אחד ואחת מכם שתמשיכו ללוות אותנו לאורך השנים ולהיות העוגן של המשלחת. משלחיסטים ומשלחיסטיות יקרים, לפני פחות מחצי שנה הצטרפתם לרבים אחרים שלקחו חלק במשלחת הצופים לארצות הברית לאורך השנים. הגעתם לכאן קצת חוששים, מפוחדים, מאוד מבולבלים ובעיקר לא לגמרי בטוחים לאן הגעתם ומה הציפיות. נהניתי ללוות אתכם לאורך תהליך ההכנה, לראות אתכם מתפתחים, מתבטאים, חושבים, מתגבשים ורוכשים מסמינר לסמינר כלים משמעותיים שיסייעו לכם במשימה החשובה אליה אתם נשלחים. אני גאה בכם על הדרך, על ההשקעה, על הבגרות והיכולת לדעת לקחת אחריות. אני גאה שאתם הנבחרת שיוצאת לשליחות, אשר תביא את רוח המשלחת, תייצג את תנועת הצופים ומדינת ישראל. אני בטוחה וסומכת עליכם שכל אחת ואחד מכם יביא את האור האישי שלו ויפיץ אותו בלבבות החברים החדשים אותם תפגשו בתקופת השליחות בצפון אמריקה. אתם הולכים לייצג את מערכת הערכים עליה גדלתם, את הבית והמשפחה שלכם. אנחנו נמצאים בתקופה מורכבת במדינה. השסע והפילוג הולך וגדל ודמותה של המדינה מתערערת. עמוס עוז כתב, הדמוקרטיה והסובלנות כרוכות בהומניזם, והומניזם כרוך בפלורליזם. לאמור, בהכרה בזכותם השווה של בני האדם להיות שונים זה מזה. השוני של בני האדם אינו רעה חולפת, אלא מקור ברכה. אנחנו שונים זה מזה, לא מפני שאחדים מאיתנו עדיין אינם רואים את האור, אלא מפני שיש בעולם אורות ולא אור, אמונות ודעות ולא אמונה ודעה. וזוהי משימתנו הגדולה ביותר בשליחות, להיות יחד, להביע את האור של כל אחד ואחת ואת דעותינו בדרך כזו ששומרת על זכותו השווה של האחר להיות שונה ממך ולחגוג את הקשר שהוא מקור ברכה. וכפי שנאמר בהכרזת המשלחת, תהיו ייצוגיים ויחד עם זאת בולטים ובלתי נשכחים. תהיו צנועים אבל עם עודף קריזמה. תהיו הכי ישראלים שיש אבל במידה שמכבדת את האמריקאים. והכי חשוב, תהיו עצמכם. כי רק ככה תהיה לכם האפשרות להצליח. אנחנו נגיע לדברי תודה בהמשך הערב, אך חשוב לי לציין מספר תודות, ותודה מיוחדת. תודה לעומר יעלומי, הדרג המתנדב, האור שלי. אין מילים להודות על כמות ההשקעה והנתינה האינסופית. אתה באמת משהו מיוחד וקורע מצחוק. תודה לכם ההורים, הורי החניכים, שבזכותכם הילדים שלכם הם מי שהם. תודה שאתם תומכים בתהליך ושאתם נותנים בנו אמון ומפקידים בידינו את היקרים לכם מכל. תודה לבת אל, הדרג המתנדב, שתמיד בעלת עצה טובה וניסיון רחב בפרויקט. תודה על העזרה והליווי. תודה לכל הצוות המקצועי של הקרוון, מוישלה, עדי, גל ויובל. עשיתם את הבלתי יאומן והחזרתם את הקסם לאחר שנים שלא הייתה פעילות. אנחנו הולכים להתרגש מאוד מאוד מהמופע הערב. תודה לרז, יושב ראש התנועה, קלי, מזכ"ל התנועה ואלעד, מנכ"ל צופים צבר עולמי, על התמיכה, הליווי והאפשרות לחלום ולהגשים. לענבל רוזנברג דנה, מנהלת המחלקה לקשרים בינלאומיים, שתמיד שם בשבילי, לכל שצריכה, עוזרת, תומכת ומייעצת. אני לומדת ממך כל כך הרבה וכל הזמן. תודה. תודה לצוות המחלקה, אין כמוכם. תודה על השותפות והעזרה ההדדית. תודה לצוות הממיינים ולכל המתנדבים המלווים את הפרויקט הזה לאורך שנים. אתם הרוח החיה של הפרויקט ובלעדיכם כל זה לא היה קורה. תודה לאמיל, מנכ"ל שותפות גרעין עתיד, על שיתוף הפעולה, החברות ועל כך שאתה תמיד מעלה לי חיוך על הפנים. תודה לאמיר גזית ולכל צוות חוות הצופים. תודה לאמפי וול ולצוותים, למערכת ההגברה, לאוריאל, למסך לד, לצלם הווידאו ולכל תומכי האירוע. וכמובן, תודה למדריכי המשלחת ומדריכי הקרוון, אופק אלמוג, אתל ליברמן, גל זמיר, דור חכמון, דריה סלומון, נועה להב, ניצן בן יהונתן, מאי אס, רותם שטיין, שירה הרשקוביץ,
הם הובילו את התהליך, הכינו את החניכים בצורה הטובה ביותר, וגם הם בתקופה הקרובה ייצאו לשליחות משמעותית בצד השני של העולם. התברכנו במדריכים מקצועיים ונחושים, אשר נותנים 100% מעצמם לטובת השליחות. אז משלחת 2023, צאו בשלום וחזרו בשלום, ושיהיה לכולנו ערב מהנה וקיץ משמעותי ובטוח. תודה רבה לי על המילים החמות. אנו מתכבדים להזמין לבמה את נציגי משלחת 2022, איה פרנקל ועמית גלאזר. משלחת 2023 המדהימה. אני איה פרנקל. ואני עמית גלאזר. ואנחנו בוגרי משלחת הצופים לארצות הברית 2022. אנחנו לא מאמינים שעברה שנה מאז הטיסה שלנו, והנה שנה אחר כך אנחנו עובדים פה, שהראש מריץ אין סוף זיכרונות וחוויות מאותו קיץ מדהים, ומאחלים לכם בהצלחה. לנו אתם בטח לא צריכים להסביר שאתם עוד לא מעכלים מה קורה פה, שזה לא ערב שאתם סתם בערב פרידה, שעוד חודש אתם באזור זמן אחר ומעצגים את המדינה ואת הצופים. אנחנו יודעים כמה זה נשמע קרוב מהצד, אבל מצד שני גם די רחוק. לפני רגע אלינו אנחנו שלחנו להיפרד מהשבט, ואז מהחברים ומהמשפחה. אנחנו זוכרים מצוין את המערבולת הזאת בבטן שמתגברת ככל שהזמן מתקרב. תנו לנו להרגיע אתכם ולספר שעומדת לפניכם החוויה הכי מדהימה של החיים שלכם. אמרו לנו את זה הרבה מאוד לפני שטסנו. להגיד לכם שהבנו את זה? לא, לא הבנו את זה אז. כנראה שאלה בדיוק הדברים שמבינים בדיעבד. אז גם אם אתם לא מאמינים כרגע, מבטיחים שיום יבוא ותגידו את זה בעצמכם. החוויה הזאת לא מדהימה רק אם מכירים בה אין ספור חברים חדשים, כי מתאהבים בילדים אמריקאים קטנטנים, או כי יש לכם סטארבקס בסביבה. גם, אבל לא רק. היא מדהימה כי היא מוציאה ממך צדדים שלא הכרת בעצמך. היא מבגרת אותך ומשנה את התפיסה שלך על דברים. היא מפתחת את החשיבה ומאלצת אותך להגיע לרעיונות מטורפים שלא ידעת שתוכל לחשוב עליהם. היא מוכיחה לך שיש בך כוחות ואומץ ושאתה מסוגל להכל. המשלחת מדהימה גם כי היא לוכדת אותך בתוך בועה. לאט לאט, ככל שהזמן עובר ובלי לשים לב, אתה מתעטף בבועה שקופה שמנתקת אותך מהסביבה שבחוץ. פתאום, השגרה שבמשלחת נראית כמו העולם עצמו. הכל קורה בה ושאר הדברים מתגמדים. הבועה הזאת מיוחדת ומקסימה, וכדאי לשמור עליה שלא תתנפץ. אבל מומלץ להשאיר בפתח קטן, כדי שתוכלו לצאת ממנה לכמה דקות ביום, לדבר עם המשפחה, עם החברים, להיזכר בחיבוך החם שמחכה לכם בארץ. ואז, בשקט בשקט, לחזור לבועה לעוד יום. המשלחת מדהימה מאוד סיבה. היא מביאה את המעין חוסר עונים כזה. אנחנו מזהירים מראש, לא משנה כמה תנסו ותתאמצו, לעולם לא תצליחו באמת להסביר לאנשים בבית מה באמת קורה שם ומה אתם עוברים. אבל זה חלק מהקסם שבזה, ואל תפסיקו לנסות. אומרים שבהסתכלות לאחור זוכרים רק את הרגעים הטובים. והאמת, זה גם ככה היה לנו. אנחנו זוכרים בעיקר את הטוב ואת החוויות שאי אפשר לתאר במילים, אלה שלא יכולנו לרכוש בשום מקום אחר. אלה שגם אתם תרכשו בקרוב. את האדרנלין הזה בגוף, שאתה קולט שאתה מייצג באמת, את ישראל, את הצופים. אנחנו זוכרים את התחושה של אני חי בחלום, אבל אם נתאמץ, נזכר שההתחלה לא הייתה פשוטה. ולקחו כמה ימים עד שהרגשנו בבית. ונזכר שעל פני תקופה של כמה חודשים, אי אפשר להיות מאושר כל הזמן, וזה לגמרי בסדר. כי בסוף הרוב טוב והרוב מנצח. לפני שנסיים, הנה כאן כמה טיפים מאיתנו למשלחיסט היוצא. עופו על עצמכם, צרו לכם את האופי המשלחיסטי שלכם. אתם בגרסה שמאפשרת קצת לחיות בסרט ובעיקר לחיות את החלום. תגידו כן בהכל, בנוסף גם לנקות זבל בין עצים אמריקאים, זה הכי טוב שיש. תתנתקו ותחיו את חיי המשלחת עד הסוף, בלי לחשוב על מה מפסידים בארץ. אבל במקביל, זכרו לשמור על קשר בבית. זה עלול להתפספס וזה חשוב. תתאמצו להכיר גם את האמריקאים. לפעמים הם קצת שונים מאיתנו, אבל זה חלק מהקסם. כשקשה וגם כשלא, תגידו לעצמכם שאתם גאים בעצמכם וזכרו שיש עוד המון שגאים בכם ומחכים לכם בבית. תזמו ותלחמו על הרעיונות שלכם, אבל זכרו שזה בסדר גם אם האופציות לא תואמות את המציאות. תנצרו רגעים טוב טוב עם העיניים, לפעמים זה חשוב יותר מלצלם תמונה. והכי חשוב, נצלו כל רגע, אתם תתגעגעו לזה אחר כך. לסיום, אומרים שאדם נולד עם פוטנציאל מסוים, ורק במידה ותהיה לו מידה מספקת של אומץ יוכל להגשים את חלומותיו. אין לנו ספק שכולכם נולדתם עם פוטנציאל ענק, עובדה שכולכם פה. אבל מעבר לזה, אנחנו גאים בכם על האומץ האדיר שנדרש כדי לממש את הפוטנציאל ולהגשים את החלום. מי כמונו יודעים כמה ההחלטה לצאת למסע הזה דורשת אומץ. עכשיו אפשר לומר רשמית שאתם מצטרפים למשפחת המשלחות של הצופים.
אנחנו גאים בכם, ואנחנו חלק מהגב האדיר שתומך בכם ומחכה לכם בארץ. אוהבים, שמחים ובעיקר מקנים בכם. משלחת 2022. תודה, איה פרנקל ועמית גלזר. אנחנו מתרגשים ומתרגשות להמשיך את העבודה המדהימה שביצעתם בקיץ הקודם. הורינו היקרים, תאריך הטיסה... רגע. תאריך הטיסה הולך ומתקרב. לרוב אנחנו נפרדים ליומיים שלושה בשביל טיול בשבט או למחנה קיץ, אך השנה ניפרד לתקופה ארוכה יותר ומשמעותית לא פחות. בחודשים האחרונים הייתם שותפים מלאים לחוויה הגדולה שאנו עוברים. תמכתם בתהליך ונתתם לנו את הכוח להמשיך ולהבין טוב יותר את גודל המשימה שעומדת בפנינו. אנו יודעים כי העיניים כמו מתחילות לדמוע ושאתם אפילו קצת מכחישים, אבל אנחנו מבטיחים לייצג את המשפחות בכבוד וכמובן מבטיחים לא לשכוח להתקשר. אנו מתכבדים להזמין לבמה את נציגת ההורים, עידית רובין, אמא של יואב, שליח במחנה רמת דרום. ערב טוב. אני חייבת להגיד לכם שאני נואמת פעמיים בחודש בערך באנגלית מול קהל גדול, ולדבר מול קהל שקשור לבן שלי זו חוויה אחרת ומרגשת בצורה יוצאת דופן. אז שמי עידית רובין ואני אמא של יואב רובין משבט און בהנהגת דן. לפני 31 שנה ישבתי נרגשת ואפילו קצת חוששת בדיוק במקום שלכם, כשבוע לפני נסיעתי לקמפ שלום בטולסה, אוקלהומה. לפני 5 שנים סגרתי מעגל שהתחיל בדיוק במקום בו אנחנו נמצאים היום, ובחרתי להמשיך את השליחות שהתחלתי אז בעבודתי כיום כמנהלת תגלית אקסל, תוכנית המנהיגות העסקית של תגלית, המפתחת את דור המנהיגות העסקי של העולם היהודי. במסגרת תפקידי אני פוגשת מדי קיץ את 60 היהודים הצעירים המבטיחים ביותר מהאוניברסיטאות הכי טובות בעולם שהתקבלו לתוכנית. כבר ברזומה של רובם כתוב שהיו חניכים ומדריכים בקמפ רמה, יאנג ג'ודאה, אייזנר קמפ ואחרים. וכולם מציינים בריאיון כי הפגישה עם אותו שליח מהצופים במחנות היא זאת שעזרה להם להכיר את ישראל מיד ראשונה, ולא מגורמי התקשורת המתווכים, שלא תמיד מחמיאים למדינה שלנו. ואני מחייכת לעצמי ונזכרת בכל הרגעים המדהימים שחוויתי, ומבינה מה שאז לא מספיק הבנתי, את גודל השליחות הזו. אתם אולי לא תראו השפעה מיידית של השליחות שלכם, ואתם לכאורה נוסעים לעשות את מה שאתם הכי טובים בו. להדריך ילדים בפעילויות חינוכיות וערכיות, רק במדינה ושפה אחרת. אבל תנו לי לעשות לכם ספוילר. ההשפעה שלכם על כל חניך ומדריך במחנה היא עצומה ומשמעותית. הם יראו בכם את לוחמי החופש הרוחני שאולי חסר להם. אתם הופכים עבורם לסמל אישי שמביא את ישראל האמיתית עד לפתח ביתם. אתם אלה שמציגים את התקווה שישראל פתוחה בפניהם, ושהדגל ושההמנון שלנו הוא גם שלהם. אז זכרו, כי לא רק למענם אתם פועלים, העשייה שלכם היא אמנם עבור האחר, אך התרומה האישית והסיפוק שתקבלו כתמורה תשפיע על אישיותכם, והיא זו שתביא אתכם להיות אנשים טובים יותר, איכותיים יותר, ובעיקר מנהיגים. לנו ההורים אני מאחלת להיות שם בשבילם מרחוק ולהתגעגע. לדעת שהילדים ששלחנו לוקחים חלק בשליחות משמעותית ובתקופה קריטית במיוחד ליחסים של מדינת ישראל ויהדות התפוצות. הם יחזרו אלינו בחודש אוגוסט, בוגרים יותר, ערכיים יותר, ועם שק של חוויות מעצימות. שיהיה לכולנו בהצלחה.
הורינו בטח יעידו שבחודשים האחרונים המשלחת מהווה עיסוק מרכזי בחיינו. כשאנחנו לא בלימודים או בשבט, אנחנו עסוקים בהכנת אלבום המשלחת, איסוף ערכה אישית לנסיעה, כתיבת התנסויות הדרכתיות שונות, חזרות לקרוון, תרגול מילים מורכבות באנגלית, ואין ספור משימות הנוגעות בשליחות. אנחנו נרגשים לעמוד כאן מולכם, לאחר התהליך הארוך שעברנו, שלא היה נראה אותו דבר ללא תמיכתכם. משלחת הצופים לארצות הברית היא פרויקט עתיר הישגים ורב שנים, ואנחנו נכנסים לנעליים גדולות מאוד של קודמנו בתפקיד. מה אתה נכין לראשון? רגע, מצחיק שזכור לכם. מה למדתם חדש? מה חשוב לכם להביא למחנה? מה היא חשבתם? לכן המשלחה? משהו לסיום? רוצים לענות? יש רוצה בסדר? בסדר? אולי. רואים את זה? לא, אני רוצה אותך. רואים את זה? היי. יש לי שאלה רגע. אנחנו יכולים לחשוב כאילו שנייה אחרי שאת אומרת לנו את השאלה? אנחנו נוסעים לאייזנר קמפ ו... מסצ'וסטס. URJ קמפ הרלם בפנסילבניה. תשמע אותנו עם הרמקול. יאנג ג'ודאה בוויסקונסין, במחנה ביבי באורגון. לא, כאילו עכשיו אתה שומע את הרמקול. ה-JCC בממפיס, בטנסי. קמפ קינמה, בראשית, בניו ג'רזי. אני מרשת על השאלה, רק בדקתי. סלמון שכטר, בוושינגטון. קמפ ניומן, בקליפורניה. גרין פמילי קמפ, בברוסוויל, טקסס. נאג'י וואה. בפנסילבניה. התרגשות. וואי. נצליח לשליחות בשביל לייצג את המדינה שלנו, לייצג את התנועה שלנו. שאם הם שומעים משהו על ישראל, שאירו לפחות את הפנים שלנו. יש הרבה כאילו תקשורת ודברים נכונים ולא נכונים שאומרים על ישראל. אנשים שיש להם איזשהו קשר לישראל או שרוצים קשר לישראל, יכולים לקבל טעימה מזה. אני חושבת שזו הזדמנות שלא תחזור על עצמה במיוחד בגיל הזה. נראה לי הידיעה שאני נותנת מעצמי. גם... לקבל הרבה. להרחיב את עצמנו לכמה שיותר אופקים. להביא את עצמך למקומות חדשים, לצאת מאזור הנוחות, וזה יציאה לא קטנה מאזור הנוחות. יש בזה משהו מיוחד לצאת בזה בתור שליחים בכיתה י' א'. לחבר בין היהודים בתפוצות נורא נורא עניין אותי וסקרן אותי כזה. כי אני חושבת שעכשיו אני לא קולטת את הגודל של הדבר הזה. להציג את מה שאני מאמינה בו ואת מי שאני. לחוות עולם שונה. אבא שלי היה במשלחת לארצות הברית לפני 33 שנה, אז כאילו קיבלתי את זה בהשראתו. אני רוצה באמת ליהנות מהחוויה. מהכל. מההתחלה של הכיסה ועד הסוף. וואי, חניכים. אני מאוד אוהבת כאילו לעבוד עם ילדים קטנים, אני חושבת שבאמת כאילו שם מתחיל התהליך של החינוך. אני לראות עם מה יש לי לעבוד. פשוט לחוות איזושהי חוויה נורא גדולה ונורא... שונה ממה שאנחנו מכירים אצלנו, ואני חושבת שבהתחלה זה יכול להיות קצת שוק, אבל זה נורא מרגש. להכיר את התרבות שלהם, לבוא ולחוות קיץ כאילו מטורף. זה אמור להיות כאילו משהו נורא, נורא גדול ולפפס. לשפר את האנגלית. קצת, קצת עצמאות. אין לי מה להוציא. וולר קרוקס. לא אומר וולר קרוקס. מהמלחמת צבע. מהמלחמת צבע. עשינו שוק קחתן. היה מין מאסטר שף כזה. חשבנו על לעשות בורקס שקשוקה. וכשלנו בניסיונות הראשונים, והכל הפעם נצפה. שאילה, שגם טסה איתנו, היא איבדה את הטלפון ממש לכל הסמינר. את הארכדות בסמינר הסוכנות. וואי, הארכדות. היה את הטיסה. וואי, זה מול. היה לנו בסמינר המשלחת השני. עשינו סימולציות. פעולה אמריקה-אמריקה, כאילו אנחנו מטסים לארצות הברית עכשיו. כולנו מדברים על זה עד היום, זה היה לפני איזה חודש וחצי. זה הרגע שהמדריכים בנו בתוך החדר אוכל, סוג של מטוס כזה. ממש בהפתעה חילקו לנו כרטיסי טיסה. כאילו דיילות ופרסו שטיח אדום. זה היה ממש מגבש. גם למדנו על ההיסטוריה של ארצות הברית. וואי, לא יודע, יש לי זיכרון על הפנים. אני אגיד,
זה לא משהו שאפשר למדוד אותו כל כך. אבל נראה לי שאחד מהם זה באמת ניהול זמן. אני חושבת שלמדנו על עצמנו. ככה הזהות יהודית שזה קצת לא מגיע אצלי מהבית. על התרבות שלנו. שכנתי היה חרדים, חילונים ואיפשהו בא למצא. הזרמים ועל כל הרגלים. פתאום הבנתי כמה המקום הזה עם כל הפוליטיקה ועם כל הדברים הוא באמת המקום שלי. ההכנה שעברתי פה זה גם להכיר פתאום אנשים חדשים שלא היה צל לראות ביום יום. איך לדבר אפילו בסיטואציות, באיך לספר את הסיפור שלנו? להבין גם את הצד השני זה עוזר לך פשוט כאילו לדעת יותר ולנהל שיחה טובה יותר ומשמעותית. גם חשבנו שאנחנו הכי מנומסים שיש, כאילו פיתחנו עוד יכולות. הכי חשוב לנו להביא את הבריטית הישראליות. לייצג את הישראליות בכבוד. אווירה פשוט. אני חושבת שאת השמחת חיים שלנו. כל הבלגנים ואת כל הריקודים וזה, כי חסר את זה שם. מקום שאני יכולה לבוא ולנסות להביא לו שמחה. סוצי זה משהו שגם הולך איתנו כאילו מתחילת ההכנה והסמינרים, זה מאוד מאוד חשוב להביא את עצמנו. להיות אותנטי, כאילו להביא את עצמי. להביא את הערכים בעצם שגדלתי מהם מהבית. את הילדות שלי, את הדברים שאנחנו חווים בשבט. וללמד אותם אולי דרך חדשה. ואולי להמשיך את זה לדורות הבאים. וואו, דעתי אולי קשר אישי. אולי להכיר חברים, אתה יודע מה? נגיד חניך יבוא ויספר לי משהו עליו, אני ארגיש שכאילו, הסיבית שלי. יעלה להם כזה קונוטציה חיובית. או כאילו לשמור על קשר ושמישהו יבוא לבקר אותי בארץ. ולא יודעת, אולי בעתיד יחשוב אפילו על עלייה. רק לראות אותם נהנים לדעתי. כשנפרדים, אז איזה 30 חניכים באים ובוכים שאתה הולך. שהם יזכרו אותי. כן, להשאיר שם חותם במחנה ובקהילה בכללי. להיות משמעותית שמה. שזה ישפר את מה שאני מרגיש לגבי הצופים. לא לי להביא את סבא שלי לארצות הברית. אני מודה על המשפחה שלי קודם כל. שהתקבלתי. אני מודה שיצא לי הזכות באמת להיות פה. יש לי את התמיכה להגיע לפה. על כל מה שלמדנו. ועל האנשים המדהימים שאני עוברת איתם בתהליך הזה. לא משנה מה, תמיד נתמוך אחד בשני. חברים לכל החיים. אני מודה על מה, גם אפילו הכלים שקיבלנו. כל מי שכאילו הכין אותנו. אני פשוט חושבת שזה משהו שילווה אותי כזה לעוד כמה שנים טובות. בהצלחה. שיהיה לנו בהצלחה. שיהיה טוב. שיהיה כיף, לא? רק סי-ג'יי. ריסי, שלום. אין עלינו. אין עלינו, אייזנר כיף. שיהיה כיף. יהיה מטורף. כן, יהיה מטורף. From Pennsylvania with love. רק סולומון שפטר. נתראה בטקסס. תודה רבה. תודה שבאתם. אייזנר כיף. אייזנר כיף. עכשיו הגיע הזמן באמת להיפרד. אנחנו שמחים לקרוא לבמה למשלחת הצופים לארצות הברית 2023! הנהגת איילון, קים מנוחי, אור חברוני, דנה סילברמן, יפתח שמחי, ליאור פנחס, מיקה קנטרוביץ', איתי אחיאל ומאיה אליהו. הנהגת דן, אריאל אדר, הילה אמיר, יואב רובין, עמליה מגיד, אמיר מינסקי, טליה טאוזינגר, יאלי זילברבוים, אלמה ארליך, עמית לייבוביץ', שירה מיטלמן, תמר לינדר, אריאל שובבו וענבל יובל. הנהגת דרום, איילת יסעור, זוהר שפיר ורון שטיבלמן. הנהגת דרור, ליאור קורן, רוני הררי ניצן, נוגה טננחאוס ונועה איינס. הנהגת החוף, מאיה שרבי, מעיין לוי, אליאור קומרן, אורי שם טוב, איתן גרשוביץ, ליז יוצקר ושחר גרוסמן. הנהגת החורש, מוריה קופר שמיד וגיא שחל. הנהגת הצוק, מאי פליגלמן. הנהגת השחר, ניצן עובדיה, אורי ליכטנברג, שחר חזות, דניאל ארטמן ושירה הגלעדי דאו. הנהגת חיפה, קשת ביטון. הנהגת יהודה, גלעד בן אליהו ותמרה אבישי. הנהגת ירושלים, יעל זיו.
הנהגת צפון, אלה גולדברג, יובל גל, תום קופר וגלי כהן. הנהגת רמת גן, גיא נאמן שואם, מאיה דוד, רועי כדורי וגל הרמן. הנהגת סורק, ניצן פינקל, עומר לזרוביץ', אופרי פילקבל, רוני שמש, ירדן טרקל, תמר שפירה, שירה בחר וגלעד גרוסמן. הנהגת תל אביב יפו, יאיר לוזיה. גרעין עתיד טי-וואי, עדי שמואל, דקל ארט, אילי גרינברג, עומר אחי, נוי ברק, נועה פרוס, שחר בנט ועידו קולט. מדריכי מחנות הקיץ, אתל ליברמן, דור חכמון, דריה סלומון, ניצן בן יונתן, רותם שטיין ושירה הרשקוביץ. מדריכי קרוון, אופק אלמוג, גל זמיר, מאי יס ונועה להב. אנו מתכבדים להזמין לבמה את גלעד גרוסמן מהקרוון ואת אלה גולדברג מהמחנות לשאת את דבר המשלחת. שלום לחברים, שחבג, בוגרים, משפחה, מכובדים, צוות וחברי משלחת 2023! אני אלה, חניכת מחנות. ואני גלעד, חניך קרוון. אנו ניצבים בסיומו של תהליך ההכנה המשמעותי והמעשיר ביותר שעברנו, אבל הדרך לא תמיד הייתה פשוטה. הכל התחיל לפני 5 חודשים, כשקיבלנו את ההודעה על המיון למשלחת לארצות הברית. בוגרים משנים קודמות שיתפו אותנו בחוויה שלהם, והבנו שמדובר במשהו מיוחד. אז התחיל תהליך מיון ארוך, מיון שבטי, מיון הנהגתי, ולבסוף, מכל קצוות הארץ התאספנו מאות חניכים במכמורת לסמינר המיון התנועתי. הגענו חוששים ומלאי ציפייה, כשלכולנו מטרה אחת, להיות חלק ממשלחת הצופים לארצות הברית. הסמינר הגיע לסיומו, ומה שנותר לנו היה המתנה מלחיצה לקבל את התשובות. לבסוף, הרגע המיוחל הגיע. קיבלנו את ההודעה המשמחת. התקבלתם למשלחת הצופים לארצות הברית! אז מה עושים מכאן? סיפרנו לשחבג, לחברים ולמשפחה. ניסינו לנחש מה עתיד לנו, אבל לא הייתה לנו שום דרך לדעת איזה תהליך משמעותי עומד לפנינו. כמה חברים חדשים נכיר, כמה רגעים שמחים וגם רגעים לא פשוטים נעבור, וכמה דברים חדשים נלמד. ההתרגשות הייתה גדולה, ופתאום קיבלנו את לוח הזמנים שלנו להמשך השנה. מסמינר לסמינר העמקנו בנושאים שונים כמו מי הוא שליח, איזה ערכים אנו רוצים לייצג, מה היהדות עבורנו, הסברה ישראלית ועוד שלל נושאים שלא עלו על דעתנו לפני המשלחת. נפגשנו עם קהילות מגוונות ושונות, למדנו מהי גמילות חסדים ולמדנו להכיר את החברה הישראלית על שלל גווניה. בנוסף, רכשנו כלים שיעזרו לנו להתמודד עם האתגרים המורכבים שממתינים לנו בשליחות. העברנו פעולות באנגלית, למדנו לעמוד בנהלים ובזמנים. למדנו על התרבות והחברה האמריקאית ועוד מיומנויות שניקח איתנו לכל החיים. אז עכשיו, כשסיימנו את הפרק הראשון בשליחות, אחרי שרקדנו, שרנו, צחקנו והתבגרנו, הגיע הזמן לצאת לשליחות האמיתית. 10 ימים מהיום תצא הטיסה הראשונה לדרך. בתוך זמן קצר כבר יהיו כל 64 חניכי המשלחת פזורים בכל רחבי ארצות הברית, מבצעים את השליחות לה כל כך ציפינו. רגע, לפני שעולים על המטוס ונפרדים, אנחנו רוצים להגיד תודה. תודה לצוות המדריכים שליווה אותנו לאורך כל הדרך. תמיד היה לצידנו ושימש לנו אוזן קשבת, והוציא מאיתנו את המיטב. אנו מקווים שהתהליך הזה היה משמעותי ומענה עבורכם, כמו שהוא היה בשבילנו. מעריכים ומכירים, תודה. לחברים ולמשפחות, תודה ענקית. תודה ענקית על כל התמיכה וההבנה, על כך שעמדתם לצידנו גם ברגעים השמחים וגם בהשמחים פחות. אנו מודים לכם מעומק הלב, וללא ספק הייתם חלק בלתי נפרד מהתהליך שעברנו. אוהבים ומבטיחים לשמור על קשר גם מהקצה השני של הגלובוס. אל תתגעגעו יותר מדי. חברי משלחת הצופים לארצות הברית 2023!
יש משלחת ששונה מאחרות, היא כמה חודשים ולא רק כמה שבועות, מחנות וקרבנים, טסים לכבוש את העולמים, כל הניסיון מהסמינרים. המשלחות לאמריקה כולם טסים, נפרדים מההורים, למחנות הקהילות ולקרבנים, את כל החלומות להגשים עם הקהילה. לא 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 לא, התרגשות גדולה. חזרות, נחשפנו לזרונים יהודים שונים ומעניינים. המשלחות לאמריקה כולם טסים, נפרדים מההורים, למחנות הקהילות אל הקרבנים, את כל החלומות להגשים עם הקהילה. לא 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 לא, אז בואו נראה לאן כל אחד נוסע בקיץ הקרוב. קרוון יובל צפון מזרח, אור חברוני, אורי שם טוב, גל הרמן, יאיר לוזיה, יפתח שמחי, ליז יוצקר, עמליה מגיד, רוני הררי ניצן, רואי כדורי ושירה מיטלמן, והמדריכים נועה לב וגל זמיר. קרוון עידן דרום מזרח, איתן גרשוביץ, אריאל שובבו, גיא נאמן שוהם, גלעד גרוסמן, מוריה קופפר שמיד, נועה איינס, ניצן עובדיה, אלמה ארליך, שירה גלעדי דאום וטום קופר, והמדריכים מאי הס ואופק אלמוג. Memphis Jewish Federation, JCC, יעל זי ומאי פליגלמן. JCA שלום, גיא שחל, אילה אמיר, מעיין לוי, תמר שפירה והמדריכה שירה הרשקוביץ. קמפ יאנג ג'ודיה טקסס, אליאור קומרן ורוני שמש, והמדריך ניצן בן יונתן.
קמפ יאנג ג'ודאה מידווסט, אלה גולדברג והמדריכה אצל ליברמן. קמפ ג'ודאה סי-ג'יי, ליאור פנחס ומאיה דוד, והמדריכה רותם שטיין. URJ קמפ קולמן, ליאור קורן וענבר מזל יובל. URJ אייזנר קמפ, איילת יסור, מאיה אליהו, עומר לזרוביץ' ורון שטיבלמן, והמדריכה דריה סלומון. URJ קמפ הרלם, יובל גל ותמר לינדר. URJ קמפ ניומן, מאיה שרבי וקשת ביטון. NJY קמפס, אורי ליכטנברג, איתי יחיאל, מיקה קנטרוביץ' ושחר חזות. סולומון שכטר, אמיר מינסקי, דניאל ארטמן, ניצן פינקל ופרי פילגבל. קמפ נשר, גלעד בן אליהו ודנה סילברמן. קמפ רמה דרום, יואב רובין, קי מנוחין ותמרה אבישי. קמפ קיממה הפמון, אריאל אדר ועמית ליבוביץ'. JCC שיקגו, שירה בחר ושחר גרוסמן. בני ברית קמפ, יאלי אלכסנדר זילברבוים וטליה טאוזינגר. קמפ קיממה בראשית, גלי כהן, ירדן טרקל והמדריך דור חכמון. וקמפ גרין פמילי, זוהר שפיר ונוגה טננחאוס. כבר 5 חודשים שחברי הקרוון מבלים כל סוף שבוע בחזרות אינטנסיביות. לומדים קטעי שירה, ריקוד, משחקים ורוכשים עוד כלים חינוכיים וערכיים לקראת קיץ מלא בחוויות ומפגשים. אנחנו שמחים לקרוא להם שוב לבמה. קבלו אותם, קרוון הידידות 2023! וואו, שמעת איזה משימה וכמה אחריות. את יודעת מה? יש לי רעיון אולי איך נתחיל. אולי נתחיל בלהציג את עצמנו? להציג? למי? להם! שלום. מי האנשים האלה? מה את מתכוונת באנשים האלה? זה הקהל שבא לראות את מופע קרוון הידידות 2023. המופע עדיין לא קיים, אבל אני חושב שכדאי שנסביר להם מי אנחנו. אתה מתחיל. בשמחה. אני אורי ואני מיהוד. אני עמליה ואני מקריית אונו. אנחנו קבוצה של 5 בנים ו5 בנות מכל הארץ. ואיתנו שני המדריכים שלנו על עמדת הסאונד. תגידו שלום מגל ונועה. במשך השנה כולנו לוקחים חלק בפעילויות תנועת הצופים בישראל. מדריכים צופים בכל הגילאים, יוצאים לטיולים ומחנכים את דור העתיד. בנוסף, כולנו השנה לוקחים חלק בפרויקט קרוון הידידות, שנוסע מדי קיץ, כבר מ-1973, בכל רחבי ארצות הברית, לשתף רגעים קסומים עם קהל באמצעות להיטים ישראליים. אז עכשיו, אנחנו מוכנים לקחת אתכם למסע מוזיקלי שיראה לכם קצת מהחיים, מהתרבות ומההיסטוריה של ישראל. השיר הבא נקרא רגע. חיכינו לרגע הזה כל כך הרבה זמן. אני חושבת שאנחנו מוכנים. Let's go!
חלון פתוח, תבוא בו רוח, תלטף אותה, הרוס הכל. צריכים לזוז בזה, אני בטוח, לרוז לנוח, תוך כדי נבין לאן. חיכינו די, אז רק תגיד יום. יום. אותך במקום רגע ברגע עולה את תשאלי ענה ולמה בך על כל מבטחים תצטחי את ליבך תראי איך ברגע הכל יחייך נה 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 פתוח, אוויר מלוח, גם המים מתקרב לך. הזמן עוזר, נוח, פחות שבוע, לא נחשוב על שום דבר, על שום דבר. חיכינו לו והנה בא יום, יום, יום. יד ליד נשלב ונהיה לפועם וטיפול. השנה היא 2023, לא שנות ה-70. אני לא מבינה איך כדור דיסקו קשור למופע שלנו. אני חושב שהגיע הזמן לבקש קצת עזרה. מסכימה איתך. כשאני רואה כדור דיסקו, אני לא יכולה שלא לחשוב על מוזיקה של שנות ה-70. בשנות ה-70 המוזיקה הייתה שונה לגמרי, ואנשים רקדו קצת מוזר. זה מה שאת רוצה שנעשה? שנרקוד דיסקו? אי אפשר לדבר על מוזיקה של שנות ה-70 מבלי לדבר על מלך הדיסקו הישראלי. את בטח מדברת על צביקה פיק, זכרונו לברכה, שנפטר בקיץ שעבר. זה נכון, צביקה פיק, זכרונו לברכה, היה אחד מהזמרים והמלחינים הגדולים ביותר בישראל. מאז שנות ה-70 שבהן הוא התפרסם, הוא פרסם המון המון שירים שכולנו גדלנו עליהם. הוא שיחק וכתב מחזות זמר, וגם מחזות רגילים. וגרם לכולנו להתרגש כל פעם מחדש עם הפרסים שהוא זכה בהם ברחבי הגלובוס. שיריו של צביקה פיק יישארו איתנו לעד וימשיכו ללוות גם את הדורות הבאים. אנחנו רוצים להקדיש את המחוזת הבאה של שירי צביקה פיק למוזיקה הישראלית, ליוצרים, המלחינים והכותבים שגורמים לכולנו להרגיש, להתרגש ולשמוח כל פעם מחדש. המחוזת הבאה, משיריו של צביקה פיק, תראה לכם בדיוק את הכוח שיש למוזיקה. לא סתם אומרים שמוזיקה משמחת ומרפאת אנשים. למוזיקה יש את הכוח שלה, וזה לא משנה מי אתה או מאיפה אתה בא.
מוזיקה מחברת את כולנו. תודה לך, צביקה פיק, על המורשת המדהימה שהשארת לנו. Na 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 na
לוק יפה, מאיפה? תודה, אמא קנתה. מוכן לתמונה הבאה? לגמרי. מסורת? טרדישן. מסורת מגיעה מהמילה מסר, כלומר למסור, להעביר, לתת. מסורת היא תרבות הכוללת בתוכה טקסטים, מאפיינים ומנהגים, ערכים וכללי התנהגות, הנמסרת מדור לדור. סבא שלי תמיד אמר לי שמשפחה היא אחד מהעקרונות החשובים ביותר ביהדות. בתפילות היהודיות, המשפחה מצוינת כבסיס לחיים טובים. כשתינוק חדש נולד הביתה, כל הבית מלא בשמחה. מזל טוב. כולנו כבר יודעים שאמא יש רק אחת, ובתרבות היהודית היא הדבר הכי חשוב. כמו שקראו לה בעבר, דיידי שמאמה. ומה האמא היהודיה הזאת רוצה? שהילד שלה יגדל להיות תלמיד חכם ומשכיל. תלמיד חכם. וזה למה? האמאות היו שולחות את הילד שלהן לחדר, בית ספר קטן, ללימודי יהדות. באמת האוטפיט יפה. גם שלך, אני חייב להגיד. תודה. וינטג'. והנער מקבל את החינוך הטוב ביותר שיוכל לגדול ולהיות רופא או אולי מהנדס או אולי עורך דין, כי אם לא, מה השכנה תגיד? אלוהים ישמור. האבא מלמד אותו לברך ולקרוא בתורה. בקרוב הוא יישא בעול של נער יהודי מתבגר, כי זה הכל עניין של מסורת. צוק על האוחתן. כל אמא יהודיה רוצה את החתן המושלם. צעירות, אתם רוצות למצוא חתן? כן! תנו לי להציג לכם את הרשלה, הבן של החיית. לא. אוקיי, אוקיי, אין בעיה. מה עם ינקלה, הבן של השען? לא. אוקיי, אוקיי, יש לי את זה. האחרון. מוטקה, הבן של הרופא. וואו!
papa, making a score for mama, making rich as a king for me. Well, I wouldn't call her if he were as handsome as anything. Where's the Kaisa, Kaisa, Kaka? Kuleme, kule, kuleme. Mie, Kaisa, Mie, Kaka? Kuleme, kule, kuleme. Hakara, Ereza, Lota, Bobia. אז יש לנו חתן, ויש לנו חלה, הבית מלא בשמחה, אמא מאושרת, ואבא בוכה, כי זה הכל עניין של משפחה. וואו, נרות שבת וכוס יין. וחלה. אני חושבת שארוחות שישי זה המנהג האהוב עליי במסורת היהודית. כל שישי בערב אנחנו מתכנסים כל המשפחה שלי. ההורים שלי, אחים שלי, בני דודים שלי, אפילו סבא וסבתא שלי שגרים ממש ממש רחוק באים. השולחן מכוסה במפה לבנה וחגיגית. כולנו שרים ביחד, אוכלים ומברכים על החלה ועל היין. אצלי במשפחה זה לא רק ארוחות שישי. אנחנו חוגגים את כל החגים היהודיים. אנחנו חוגגים ראש השנה, וסוכות, ופסח, ושבועות. זו מסורת שעוברת בין הדורות. רוצה לראות איך הקרוון חוגגים את החגים השונים במשפחה שלהם? בטח. הנה המשפחה של ניצן, חוגגת את ראש השנה. והמשפחה שלי חוגגת את פסח. היית רוצה לראות איך החגים קורים במשפחה שלי? ברור. תראי, זה פסח שעבר. יותר מ-30 איש מסביב לשולחן הארוך ארוך, כולם בבגדים הכי חגיגיים שלהם, מתרגשים לקראת התור שלהם לקרוא את ההגדה. הסיפור שמדבר על איך עם ישראל יצא ממצרים. יש חלק בהגדה שתמיד מאוד מרגש אותי, והוא נקרא "ואישה עמדה". זה טקסט שמדבר על איך הקדוש ברוך הוא הציל את עם ישראל. בכל דור ודור עומדים עלינו לכלותינו, והקדוש ברוך הוא מציל לנו מידם. אני מסכימה איתך, זה טקסט מרגש שתמיד מחבר את כולם ומאחד אותנו ביחד בערב ליל הסדר. אני חושבת שמה שהחזיק את העם היהודי כל כך מאוחד לאורך השנים זו האמונה. האמונה שאנחנו יכולים לעשות ולשנות הכל. אני חושבת שזו הזדמנות מעולה לשיר את השיר הזה יחד עם הקהל המדהים שלנו. מסכימה לגמרי. Yeah.
שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, עמד עלינו לחלותינו. והיא שעמדה לאבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, עמד עלינו לחלותינו. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידה. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידה. אני ממש מתרגש לקראת התמונה הבאה. גם אני. מה זה? פעמון? איך זה קשור למופע?
אני חושב שמישהו מנסה להרים כאן את הקצב. מה אתה חושב? אוקיי, אז בוא ניקח את המופע הזה צעד אחד קדימה. ואני חושב שיש לי את השיר המושלם לזה. מסכים לגמרי. ואני חושב שאני יודע על איזה שיר אתה מדבר. ואני אגיד לך אפילו מה יותר. אני חושב שכולם כאן מכירים את השיר. אבל יש לי רעיון מטורף. בוא ניתן לקהל לעזור לנו עם הריקוד. אוקיי, בוא נעשה את זה. אז לשיר הבא, אנחנו צריכים את העזרה של כולכם. אז אתם הרבה יותר מוזמנים לעזור להצטרף לנו בישיבה או בעמידה. אתם מוכנים? בוא נתחיל. טוב. אז התנועה הכי חשובה בריקוד שלנו זה הפעמון. זה הפעמון. פעמון. פעמון. אוקיי? עכשיו אתם מוכנים ללמוד את הריקוד איתנו? מצוין. טוב, אז הוא הולך ככה. פעמון, פעמון. אגרוף, אגרוף, למשוך למטה. עכשיו, אנחנו נעשה לצד שני. עוד פעם. פעמון, פעמון. אגרוף, אגרוף, למשוך למטה. מצוינים, כל הכבוד! טוב. אז עכשיו אנחנו הולכים לעשות את זה 4 פעמים. לימין ולשמאל, ועוד פעם, לימין ולשמאל. אתם מוכנים? Yeah. יאללה. 3-4 ופעמון, פעמון. אגרוף, אגרוף, למשוך למטה. פעמון, פעמון. אגרוף, אגרוף, למשוך ושוב פעמון, פעמון. אגרוף, אגרוף, למשוך למטה. פעמון, פעמון. אגרוף, אגרוף, למשוך למטה. כל הכבוד, תרימו לעצמכם! יפה מאוד. טוב. אתם מוכנים לעשות את זה עם המוזיקה? אבל שנייה לפני, אנחנו הולכים ללמד אתכם את הדבר הכי חשוב בריקוד, אפילו יותר מהריקוד עצמו. נקרא פעמון הפריסטייל. טוב, אתם יכולים לעשות את הפעמון לאן שבא לכם. לכאן, ולכאן, ולכאן, ולכאן. אז לפני שאנחנו מתחילים עם המוזיקה, קבלו בבקשה את משלחת 2023 לארצות הברית! טוב. מוכנים לעשות את זה עם המוזיקה? יאללה! 3-4 ו... פעמון, פעמון, אגרוף, אגרוף, נמשוך למטה, פעמון, פעמון, אגרוף, אגרוף, נמשוך ושוב פעמון, פעמון, אגרוף, אגרוף, נמשוך למטה, פעמון. אתם מוכנים לפריסטייל? פריסטייל! כל הכבוד, פריסטייל! ועוד פעם, פריסטייל! זה מאוד, פריסטייל! וואו, זה היה מדהים! כל הכבוד! טוב, עכשיו, כל פעם שיש את הקטע הזה בריקוד, אנחנו רוצים לראות את כולם רוקדים כאן. קרוון, אתם מוכנים? בואו נרים כאן את האווירה! כולם לחוצים לעוד ציפולייטים, ורק אני רוקדת נהנת מהחיים, ושרה לי את הלא לא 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 לא, ושרה לי את הלא לא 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 לא. דופקים לי מבטים של 2020, וואלה באנו ליהנות, אז קדימה להרים. תרימו את הוואי וואי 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 וואי, תגבירו את האיי איי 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 איי. אני צריכה אדרנלין, אז תן לי משהו שירים את הוואי, משהו שכבר לא שומעים ושכבר לא רואים, שהייתה תמימות בסל. אני לא צריכה פזמון, רק תשים לי פעם. אני לא צריכה פזמון, רק תשים לי פעם. אני לא צריכה פזמון, רק תשים לי פעם. תשים לי פעם, תשים לי פעם, תשים לי פעם. תשים לי פעם, תשים לי פעם,
מקום בעיר שלא עפה באוויר. תשים לי נועה קילה כל משפט של הזכיר. הם אוהבים את הלב. פעם אחרונה לריקוד. תשים לי פעם. מיסטר. תשים לי פעם. מיסטר. אתם מדהימים. תשים לי פעם. תשים לי פעם. מיסטר. אני לא צריכה המון. שלום לכולם, אני איילת יסור ממחנה אייזנר. ואני ניצן פינקר ממחנה סולומון שכטר. הרבה שואלים אותנו, מה זה להיות משלחיסט? אז אנחנו כאן כדי לעלות על השאלה הזאת. אז מה זה להיות משלחיסט? להיות משלחיסט זה להיות תמיד מדוגם ולהרגיש לא נעים לשים את החקי שבט שלך בלי חגורה וחולצה בתוך המכנסיים. להיות משלחיסט זה להתנדב תמיד, גם אם לא כל כך בא לך. להיות משלחיסט זה לא לדרוך על החבצלת וחוות הצופים. להיות משלחיסט זה לשים תזכורת בטלפון כדי לקרוא חדשות. להיות משלחיסט זה להגיע לכל מקום 5 דקות קודם, גם אם ההפסקה היא רק של 4 דקות. להיות משלחיסט זה להתגלח כל יום, אפילו אם יש לך רק שפה בר מצווה. להיות משלחיסט זה סופשים בחוות הצופים. להיות משלחיסט זה ללמד את המשפחה שלך את הבירקה בקידוש. להיות משלחיסט זה תמיד לתהות מה יש בחדר מדריכים. להיות משלחיסט זה לעשות סטוקינג לכל המחנות, להסתכל על כל התמונות ולשנן את כל הסרטונים. להיות משלחיסט זה לדעת איך אומרים בריסטול באנגלית. להיות משלחיסט זה להתגעגע לחוות הצופים. להיות משלחיסט זה להתרגש בכל פעם ששומעים את השיר של הצופים. להיות משלחיסט זה לזכור בעל פה את כל המסלולים של הקרוונים. להיות משלחיסט זה להישאר כל הלילה ער כדי להדביק תמונות באלבום האישי. להיות משלחיסט זה להשאיר כל מקום טוב יותר ואיך שהגעת אליו. להיות משלחיסט זה לשאוף תמיד למצוינות. להיות משלחיסט זה להגיד למורה שאתה לא יכול לבוא למתכונת כי המדינה צריכה אותך. להיות משלחיסט זה להיות חלק ממשפחה אחת גדולה. פיבול! יש לי שאלה, מה יותר קסום משירי הילדות שכולנו גדלנו עליהם? אלו שכולנו יודעים להם בעל פה את המילים, ואלו שכל דמות בהם הם כמו משפחה בעבורנו. מי מכם מכיר את אלזה מפרוזן? מה עם אריאל מבת האם הקטנה? מואנה ומאווי? וודי ובאז? מהמם. אז המחוזת הבאה היא במיוחד בשבילכם. אני בטוחה שאתם תזהו את השירים. תשירו איתנו. I can hear you.
wish would go away, oh. I'm spoken for, I feel. Everyone I've ever loved is here within this wall. I'm sorry, secrets are invited, I'm looking out to call. I've had my adventure, I don't have time for you. I'm afraid of what I'm risking if I follow you. Into the unknown. Into the unknown. הגענו לחלק האהוב עליי במופע שלנו. מה כל כך מיוחד בו? זה החלק בו אנחנו אומרים לקהל שלנו על החלומות שלנו. איזה חלום? אוי, זה שאלי אתמול בלילה, את לא מבינה. הייתי עם ממלכת שוקולד ובא אליי איזה חד קרן... לא, לא, לא. אני לא מדברת על חלומות כאלה.
אני מדברת על חלומות כשאנחנו חולמים כשאנחנו ערים. חלומות שמביאים תקוות, השראה, השגות. יש משפט מפורסם שאומר, חלום שחולמים לבד זה רק חלום, אבל חלום שחולמים ביחד זה מציאות. אחרי 3 שנים ארוכות, שכולנו חיינו את המשג ריחוק חברתי, אנחנו רוצים לחלום ביחד פעם נוספת. לי יש חלום שכולנו נחיה בשלום. בלי מלחמות, בלי ויכוחים. אז הנה, אנחנו כאן היום, על הבמה הזאת, בשביל להפוך את החלום למציאות. השיר הבא הוא לחולמים. אלה שחולמים לעתיד טוב יותר, שמח יותר ומענה יותר. אל תפסיקו לחלום, לא משנה מה כולם אומרים. כי אם נחלום ביחד... אנחנו נהפוך את החלום למציאות. ביחד. That's waiting for me, that I call my own. Through the dark, through the door, through where no one's been before, but it feels like home. They can say I've lost my mind. I don't care, so call me crazy. We can live in a world that we desire. Every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me away. What the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all he's gonna take. Run away to a world that we desire.
אז היי, אני מוריה. ואני אפתח. אוקיי. את התהליך ההכנה של המשלחת התחלנו אי שם בחודש ינואר. מאז חווינו סמינרים כל סופי שבוע במסגרת המשלחת והקרוון. כולנו עברנו במשך 5 חודשים האלה תהליך אינטנסיבי, מאתגר, מרתק, מענה ומשמעותי. ולא יכולנו לעבור אותו ללא עזרה רבה. ועבודה קשה של צוות המשלחת. אנחנו רוצים להודות לכמה אנשים מיוחדים שבלעדיהם כל זה לא היה קורה. הדרג המתנדב. בת אל ועומר, תודה על ההשקעה, הנתינה והאמונה שלכם בנו. המשאבים הבניים בכל חזרה גרמו לנו לשאוף למצוינות ולהשתפר מסמינר לסמינר. תודה על כל הכלים לייצג את המשלחת, את תנועת הצופים. מעריכים מאוד את ההתנדבות שלכם ומודים מקרב לב. ניהול תוכן, גל יערי. לאיש והאגדה, שקושר את הכל בסרט, על האכפתיות שלך לפרויקט, העבודה הבלתי פוסקת בשביל שהמופע הזה יהיה הכי מעניין, עשיר ומענה. תודה לצות מעילות, לעמידה על במה, הגשת טקסט, העבודה עם כל אחד ואחד מאיתנו כדי שקשתי הקישור יהיו מבוצעים ברמה הגבוהה ביותר. המפיק המוזיקלי, מוישה יוסף, אבא של הקרוון, תודה לך מוישה על המסירות, ההשקעה, האווירה הטובה שאתה מביא איתך לכל הסמינרים שעברנו יחד. תודה על העיבודים המקוריים, השיעורים שלימדת אותנו, התמיכה האינסופית והחיוך הרחב. גם אחרי עשרות שנים עם הקרוון, אתה ממשיך להכניס את הרוח הרעננה שלך לפרויקט. לא הפסקת להעמיד בנו ועזרת לנו להגיע לתוצאות מדהימות. הכוריאוגרפית, סטיילינג ותלבושות, עדי אברהמי. עדי. עדי, המקצוענות שלך, סבלנות ויכולת שלך להביא את ההופעה לרמה הגבוהה ביותר, לא מובנת מאליה. נהננו איתך מכל רגע בחזרות, גם כשהיה קשה והרגשנו את החום, האהבה והיחס האישי לאורך כל הדרך. מעריכים ומודים המון על ההשקעה והאהבה. במאי ועורך וידאו, יובל. תודה לך על שעות של צילומים שעברו בכיף, על ימים של הסתגרות בחדר העריכה. מקווים שזה גם עבר לך בכיף. תודה שהגעת מצידו השני של העולם במיוחד בשבילנו, ולא הפסקת לחשוב, לך להפוך את התוצר הסופי לטוב ביותר. חומרי הוידאו ללא ספק משדרים את חוויית ההופעה. שוב, תודה רבה. מנהלת המשלחת, ליהי ברונשטיין, תודה שליווית אותנו לאורך כל הדרך. נתת לנו את הכלים לייצג את המשלחת ואת תנועת הצופים. קיבלנו השראה מהסטנדרטים הגבוהים שלך ומהיכולת לעסוק בכל כך הרבה נושאים במקביל. תודה על ההכשרה המעמיקה שעברנו בזכותך, ועל כך שנתת לנו ולמשפחות שלנו את התחושה שאנחנו בידיים טובות ובטוחות. ליפעת קופרשמיד, תודה על העזרה הבלתי מתפשרת. והתאמת התלבושות, ההשקעה וההקפדה על הפרטים שעזרו לנו להגיע לרגע הזה מוכנים אפילו עוד יותר. בעיקר להרגיש בנוח עם כל התלבושות שאנחנו לובשים, אנחנו מעריכים מאוד את העבודה הקשה. למנהלת המחלקה, ענבר רוזנברג דנה, שעומדת מאחורי פרויקט כל כך מורכב ולא נחה לרגע. תודה על ליווי ועל האמונה בפרויקט. תודות נוספות. סטודיו קיס על העיצוב הגרפי. לצוות הממיינים וכל המתנדבים המלווים את הפרויקט הזה לאורך שנים באהבה רבה. בלעדיכם זה פשוט לא היה אפשרי. תודה למרכזים, צוותי הנהגות וההורים שלנו שתמכו בנו ועזרו לנו לכל אורך התהליך. תודה לחנוך גרינברג, גל עטייה וכל הצוות המחנות הקיץ של הסוכנות היהודית. לצוות הבמה הגברה והתאורה וחברת שאול ססון, חברת לדלנד, רויטל ואלי, אשר עוזרים לנו לקיים את האירוע המסורתי הזה כבר שנים. ותודה מיוחדת ואחרונה, למדריכי המשלחת והקרוון. מדריכי המשלחת, אתה ליברמן, דור חכמון, דריה סלומון, ניצן בן יונתן, רותם שטיין, שירה הרשקוביץ. ומדריכי הקרוון, אופק אלמוג, גל זמיר, מאיאס ונועה להב. תודה לכם על סל הערכים והכלים שהקניתם ותמשיכו להקנות בנו ועל הבחירה לצאת ללוות אותנו בקיץ הקרוב. תודה רבה. הגענו לחלק האחרון של המופע. וזאת הזדמנות מצוינת לסיים את זה ביחד. אתם מוכנים? אין דרך טובה יותר לסיים את המופע הזה עם התמונה הזאת. לצערנו, בשלוש השנים האחרונות, הקורונה ניסתה להכניע אותנו, להקפיא את החלומות שלנו, והיא הפרידה בינינו ובינכם. לא יכולנו להיות פה ולחלוק את האהבה שלנו איתכם ולקבל אותה בחזרה, אבל השנה הצלחנו לעשות זאת שוב. כל הדבר הזה לא היה קורה בלעדיכם. רק בזכות התמיכה שלכם והאמונה המשותפת שלנו בביחד, נצליח לעבור את הכל.
השיר הבא מוקדש לכם, קהל יקר. לא משנה מה קורה, אנחנו נשארים מחוזקים לשאר העולם. המילים מרגיעות והרגש עוד סתום, כל מילה במקום והלב נשאר עתום. יחד, לא אחרת, יד ביד נושיט לטוב, שבו יבוא. עוד נדע ימים טובים מאלה, עוד נדע ימים טובים פי אלה, שורשינו יעמיקו סלע כמו ארזים בהר. עוד נדע ימים טובים מאלה, עוד נמתיק מימיו של ים המלח בשדה ירוק, אחר השלף כאשת בלב מדבר. יחד כל הדרך, יחד לא אחרת, יד ביד נושיט לטוב שעוד יבוא, בוא יבוא. Do it all together, change it for the better, walk together towards the future. בואו יחד, יחד, בואו יחד, יחד, נושיט יד לטוב שעוד יבוא. בואו יחד, יחד, בואו יחד, יחד, נושיט רק אם נעמי, ועוד סערוע, רק אם נעמי, ולא נענוע, הנה בית צרים, ים פתוח, כמים רבים נשאר. רק אם נעמי, עדיין נצליח, רק אם נעמי, עדיין נגיע, הימים שסער, לא נגיע, ויש עמים נגבר. יחד
עוד יעבור רק יחד נאמין לטוב שעוד יעבור ונושאים כאן לטוב שעוד יעבור שהייתם איתנו עוד 50 שנות חברות. הייתם קהל מדהים. אנחנו מקווים לראות אתכם בקרוב ומאחלים לכם קיץ בטוח. ועד אז, שלום לכולם. גבירותיי ורבותיי, משלחת הצופים לצפון אמריקה 2023! תעשו הרבה כבוד לקרוון יובל! קרוון עידן! משלחת 2023! תודה שבאתם להיפרד מאיתנו! הייתם קהל נפלא, אנחנו מאחלים לכולם קיץ בטוח, מהנה ומשמעותי! נתראה באוגוסט ובאירוע 50! לשירת ההמנונים, הקהל מתבקש לעמוד.
גבירותיי ורבותיי, בפעם האחרונה באמת לערב משלחת הצופים לארצות הברית 2023! תעשו להם קצת רעש! תודה רבה שבאתם לחגוג איתנו, חפשו אותנו ממש בעוד כמה ימים בספוטיפיי, סעו בזהירות הביתה, שיהיה ערב בטוח, קיץ מענה, ולא לשכוח, ב-12 בספטמבר, אירוע 50 השנים לקרוון! נתראה באוגוסט!